והנה נקודות קלות, נקודות קלות. אחראי עליהם אקים, אקיל מיטשל. מה עושה גלבוע גליל? מיטשל לשלוש, מיטשל מדויק, גם בגלבוע גליל יודעים לעשות את העבודה. מול קרוליין, נותן את זה לארצי שנכנס, מקבל יפה מאוד חזרה מיאנג. מיטשל מוודא שמה שהכדור סוף סוף יעבור בטבעת. יפתח זיו. יופי של כדור למיטשל, באונס פס, בדיוק לתפוס ולעלות עם יפתח זיו. נותן כדור נהדר, ותראו את הפיניש הזה של מיטשל. יפתח זיו. בני. ספק צעדים, אבל אין ספק לגבי הטיול הזה של מיטשל. בן מפריע ללאה, אוהדים כאלה ואחרים, יכול פשוט להיכנס לאתר ערוץ הספורט, ספורט 5 COIL, יראה את המשחק הזה נקי, כמו הזריקה הזאת של מיטשל. סרור רוצה באמצע, הכדור הולך למיטשל. אל קארטר מרגיש בנוח, פייד אווי, ג'אמפ שאט, שם את הזל, הולך גם אל הקו. הנה תומאסון, יאנג פנוי לשלוש. לא בטוח שמיטשל היה צריך לגוע בכדור הזה. משאיר איזה רבע פוזשן לכל קבוצה. הנה יאנג לשלוש. מחטיא, אבל כשמיטשל מתקן...